שלום יוטיוב, כאן EM קיובר, והיום יש לנו אנבוקסינג מצ'מפיונס קיוב סטור. אוקיי, אז כאן אמור להיות המויו לינק פה 2/2, המויו פרמינגס, המויוס קיוב וגם טיימר. אוקיי, אז בואו נפתח את זה. אוקיי. סליחה. אוקיי, בואו נראה מה יש. אוקיי. אוקיי, אז קודם כל יש כאן שק של הצ'מפיונס קיוב סטור, שים אותו בצד, ויש כאן עוד שק, זה באמת שק, זה שק לקובייה או לקוביות, לא יודע מה שאתם רוצים, וזה גם שק לטיימר שהזמנתי, והקוביות, בואו נוציא אותם. אוקיי, אז זה הטיימר, QJ טיימר, בצבע שחור. פה יש לנו את המויו לינק פה, מויו לינק פה 2/2. פה יש לנו את המויו פרמינגס, כן, אין לי פרמינגס, אז אמרתי להזמין וזה מראה פה. ודבר האחרון שנשאר לנו זה המויוס קיוב. אוקיי, אז אלה כל מה שהזמנתי, הנה כאן. אוקיי, אז בואו נתחיל מהכי קטן, מה-2/2. אוקיי, שנייה, ננסה גם לא להרוס את הקופסה. אוקיי. רגע. אוקיי. אוקיי, אז קודם כל יש פה את זה על הקובייה ואת המויו לינק פה. אוקיי. אוקיי. שיש ניילון, בואו נפתח אותו. אוקיי, רגע, שנייה אחת. אוקיי. אוקיי, אז הנה הקובייה. אוקיי, אז הנה הלוגו של המויו. היא מרגישה טוב בידיים. אוקיי, ובואו נעבור לסיבורים ראשונים. אוקיי, וואו. הקובייה הזאת פשוט מדהימה. יש לה קול כזה מעצבן. אוקיי, אז וואו, הקובייה הזאת פשוט זזה טוב. היא בטוח גם המיין שלי, כי יש לי רק 2/1 של רוביקס, אז כן, זה הרבה יותר טוב מהרוביקס. אוקיי, וואו. כי הקובייה הזאת באמת מהירה מאוד. וואו. היא נורא מהירה. אוקיי, אז בואו נמנו קורנר קאטינג 45. אוקיי, זה קצת, זה עובר, כן, יש לה 45. טוב, היא רק הרגע יצאה מהקופסה, אז אוקיי, ורוורס. יש לנו גם רוורס מאוד טוב.
כן, בוא נעשה קצת יותר מ-45, כאן בערך. לא, זה חותך רק 45. בקיצור, זאת קובייה ממש ממש טובה ומהירה. כן, מהירה כאן. אוקיי, עכשיו בואו נעבור למויוס קיוב. נפתח. אוקיי. הנה, מויוס קיוב. אוקיי, רק בואו נוציא אותו. קצת תקוע. אוקיי, אז הנה המויוס קיוב. בואו נפתח אותה. שנייה. אוקיי. לא היה לי סקיוב בחיים שלי, כאילו החזקתי סקיוב, יש לי חבר שלי סקיוב, ואני יודע לפתור את זה, זה בכלל לא קשה. אוקיי, אז בואו נעבור לסיבובים שונים. כל מי שלא יודע מה זה סקיוב, זה קובייה כזאת, כאילו זה קובייה, זה בצורה של קובייה רגילה, רק שזה נראה ככה. אוקיי, אז בואו נעבור לסיבובים ראשונים. אוקיי. הקובייה הזאת ממש טובה. היא ממש טובה. אוקיי, בשבילי היא ממש טובה. לחבר שלי יש את הצ'יז קיוב והיא מהירה לי מדי קצת. עכשיו שאני מרגיש אותה היא ממש הרבה יותר נוחה לי. אוקיי, זה נורא מהיר. אוקיי, הנה הלוגו של מויו. זה זז ממש טוב. וזה גם נוח. נורא. הנה סקיוב. אוקיי, אז אין כל כך הרבה דברים להסביר לקובייה הזאת, אבל עדיין זזה ממש טוב. וקובייה ממש טובה. אוקיי? ובואו נעבור לפרמינגס, שגם פרמינגס אין לי, אז אמרתי שאני אקנה אחד. כי אני גם יודע לפתור פרמינגס, לחבר שלי גם יש פרמינגס. אוקיי. אוקיי, הנה המויו פרמינגס. אוקיי, אז טוב, הנה הפרמינגס. מי שלא יודע מה זה פרמינגס, פרמינגס זה השם של זה באנגלית, בעברית קוראים לזה פירמידה הונגרית פשוט, והקובייה הזאת לא קשה בכלל, היא נורא קלה לפתירה. אוקיי, ובואו נעבור לסיבובים שונים. אוקיי, וואו, הקובייה הזאת ממש וואו, טובה. אוקיי, היא זזה. לחבר שלי יש את השנג שאו פרמינגס, ועכשיו שאני מרגיש אותה היא הרבה יותר טובה. כן, היא הרבה יותר טובה מהשנג שאו של חבר שלי. אוקיי, בואו נסובב את הטיפס. אוקיי, אז קובייה ממש מהירה. בואו נבדוק קורנר קאט. עד כאן בערך. אוקיי, יש לזה 45, בואו נראה. אוקיי, אין לה, אבל יש לה עדיין קורנר קאט טוב. וזהו. זה מה שיש לי להגיד על הקובייה. טוב. כן, היא זזה נורא טוב. טוב, אז והדבר האחרון, שזה הטיימר. כן, כבר נוררתי לי טיימר. כן, אז כמו שאמרתי קודם, טיימר שקוף.
לא שקוף, סליחה, שחור של קיו-ג'יי. אוקיי, זה, קיבלתי עם זה גם מטען, אני רואה. לא יודע מה זה, נראה שזה מטען. טוב, נפתח את זה. אוקיי, אז הנה ה-QJ טיימר. רק מקרוב. אוקיי, זה די פתוח פה. לא יודע אם אתם יכולים לראות. אוקיי, אבל בואו נראה אם יש בפנים. אוקיי, זה לא עובד. אין לזה סוללה. אוקיי, אז זה הכל. אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק. אל תשכחו להירשם לערוץ, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.